אני גם רוצה להתייחס בראשית דבריי לרצח המזעזע. תנחומים למשפחה. אני יודע שהלב של כולנו נשרף. שהלב של כולנו כואב כשרואים דברים כאלה. ואנחנו מכווני מטרה. להחזיר את המשילות, לצמצם את מעשי הפשע ולהילחם מלחמת חורמה במה שמציף לצערנו את הרחובות. יום של חשיפת סוכן זה יום של בשורה, יום של חג. זה יום של קודם כל אמירת תודה לכם, שוטרים יקרים, חוקרים, ובאמת כל ההיררכיה הזאת שמפעילה את הסוכן, שמגבה אותו, שאוסף את הראיות, תודה רבה לכם, תודה. יום של חשיפת סוכן, זה יום שאנחנו יודעים שיש פחות נשק ברחובות, שיש פחות דם ברחובות. יום של חשיפת סוכן, זה יום של שליחות שאתם עומדים עליה ופועלים, ואני יודע שמה שאנחנו רואים כאן זה הדובדבן שבקצפת. אני יודע שקודם למה שאנחנו רואים כאן, ימים ארוכים של עיניים טרוטות, ימים בלי שינה, ימים ולילות של עשייה, של עבודה, של מסירות, של הקרבה, תודה רבה לכם. המשימות עוד רבות, וניכר, כבוד המפכ"ל, רואים, במיוחד השבועות האחרונים, שהמשטרה בכל הכוח, בכל הכוח, עם כל הלב ועם כל הכלים, שצריך להודות על האמת, הם מצומצמים, עושה ופועלת. ואני מאוד מאוד מעריך את זה. אני בעזרת השם מתכוון להביא עוד כלים, עוד יכולות למשטרה. בתוך שבועיים יוצא לפועל חוק שהעברנו אותו כבר במושב הקודם, חוק הנשק, שמדבר על כך שאפשר להיכנס לבתים גם בלי צו חיפוש כדי למצוא נשק. יכולים להעביר במושב הזה בעזרת השם את חוק הפרוטקשן, את חוק חברות השמירה, כל מיני חוקים שיתנו לכם כלים יותר חזקים להיכנס ולפעול. אני גם יודע שמעבר לכלי החקיקה, החשיבות הכל כך גדולה שאנחנו עובדים עליה ומקווים ומייחלים שהיא תצא לפועל, זה העניין של תוספות, תוספות במשכורות, תוספות של שוטרים, 3,225 שוטרים, וכן, גם הקמת משמר לאומי חזק. הכוחות האלה, של לחזק מאוד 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 את המשטרה הכחולה, לחזק ולהפעיל משמר לאומי חזק, לתת לכם את הכוחות, לתת לכם את גאוות היחידה שכבר קיימת אצלכם, אבל באמת את הגיבוי ואת העובדה של להיות שוטר, זו שליחות. אתם לא עושים את זה בשביל מזכורת, אני יודע את זה, אבל לי חשוב שהמזכורות יעלו. זה גם איזשהו סוג של אמירה, וגם איזה סוג של להתעורר בבוקר ולהבין עד כמה אתם חשובים למדינת ישראל. תראו, היום הזה הוא באמת יום של מצד אחד הצלחה, מצד אחד יום של אופטימיות, אבל אסור לנו לשכוח לרגע אדם ברחובות, ואנחנו מכווני מטרה, דקה אחרי, והאמת היא שתוך כדי גם, שאנחנו כאן, יש שוטרים ברחובות, יש לוחמים ברחובות, ואני מבקש מכולנו להיות ממוקדי מטרה. ובאמת, כפי שהמפכ"ל אמר, המדיניות, ההנחיה גם של המפכ"ל, גם של השר, להחזיר את המשילות, להחזיר את הביטחון האישי ברחובות, בכל רחוב, בלוד, ברמלה, בטייבה, בטירה, ברעת, בירושלים, ביצהר וחברון, בכל מקום, אנחנו מחויבים להחזיר את המשילות, להחזיר את הביטחון האישי. אני יודע שאתם עובדים, אני יודע שאתם בדרך הנכונה, יש עוד הרבה משימות, יש עוד הרבה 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 עבודה, אני מאמין שבכוחות שלכם, בנחישות שלכם, ביכולות של הקצינים שלכם, ובעזרת השם, ננצח. תודה.